אנחנו ע"ט עמוד א' שורה ראשונה, עסקנו בהוצאה של חפצים שאין להם שום משמעות. והברייתא אמרה לנו מוציא שטר חוב וחילקה בין אם הוא פרה או לא פרה, כי כשהוא לא פרה הוא צריך את השטר, זה ברור, אבל כשהוא פרה אז הוא פטור. ורבי יהודה אמר שגם כשהוא פרה הוא חייב, והסביר לנו רב יוסף שכנראה המחלוקת אם מותר להשעות שטר פרוע או לא. אז אם מותר להשעות שטר פרוע, אז הוא צריך אותו אולי להשתמש על פי צלוחיתו, ולכן הוא חייב. אביי אמר שכנראה המחלוקת היא לא בשאלה אם מותר להשעות, ברור שאסור להשעות, רק המחלוקת היא במודה שטר, בשטר שכתבו, אם צריך לקיימו או לא. ורבי יהודה כנראה סובר שלא צריך לקיימו, אז ממילא יש לזה משמעות עצומה, אפשר עם זה לקחת כסף. רבא אמר, ושם אנחנו נמצאים, דכולי עלמא מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, ואחא בכותבים שובר כמפלגי, האם אני יכול להכריח אותך לקבל ממני שובר, נאבד לי השטר, כתוב שווה 100,000 שקל שאתה חייב לי. שכחתי את השטר, לא יודע איפה שמתי אותו, ואני נותן לך קבלה. אתה אומר לי, אני מפוזר, לא יודע לשמור על קבלות. אז אם כן, בזה נחלקו הדעותנה, כמה סבר כותבים שובר. אם כותבים שובר, אז ממילא אני יכול לחוף אותך, ולכן לשטר אין שום משמעות. ורבי יהודה סבר, אין כותבים שובר, אז רק על ידי השטר אתה יכול לגבות. זאת כנראה תהיה המחלוקת בין רבי יהודה לחכמים, האם אפשר להוציא את השטר או אסור בשבת. ואילו רבשי נתן חילוק נוסף, ונתן לנו מבט מחודש, ואמר, מי אמר שהשטר הזה נמצא אצל המלווה? אולי השטר הזה דווקא נמצא אצל הלויבה, ואם תשאלו, מה יעשה הלויבה עם שטר שכתוב שם שהוא לבא כסף והוא קיבל אותו בחזרה כי הוא פרה את החוב? התשובה היא, כי מחר הוא הולך לבקש הלוואה נוספת, ויגיד לו המלווה, ומי אמר שאתה מחזיר הלוואות? אז הוא יראה לו, הנה, כך תראה, שלוש שטרות לקחתי לפני חצי שנה והחזרתי אחרי חודשיים, לקחתי לפני ארבעה חודשים והחזרתי אחרי חודשיים. אני בן אדם, ועכשיו גם כן החזרתי, אני בן אדם שמחזיר חובות, הנה לך השטרות ראיה. ממילא ללוי ויש שימוש כלשהו בשטר, ממילא השטר מקבל חשיבות, ולכן גם יש איסור הוצאה בשבת. יש פה חשיבות עצמית לנייר הזה המכונה שטר. הגם שהשטר הזה בעצם מעיד שהוא לבא, זה בעצם נגד האינטרס שלו, אבל אף על פי כן, המחלוקת בין התנאים היא באמת באיזון האינטרסים שבין הרצון של הלוי ולהוכיח שהוא פורה השטרות לבין החשש שמה זה יאבד לו, מישהו ימצא וילך וינסה לגבות ממנו. אומרת הגמרא, נחזור למשנה ששם כתוב שהוצאת אור, אור הגודל שאנחנו מדברים שאסור להוציא, זה כדי לעשות מאיתו תיק לקמיע. תיק לקמיע, כמה הגודל צריך להיות? משהו קטן, והדבר הקטן הזה חייבים עליו בהוצאה בשבת. מנסה הגמרא לנסות לראות אולי חילוקי דברים. יש אור מעובד, יש אור לא מעובד, האם יש הבדל ביניהם? בא מיני רב מרב נחמן המוציא אור בכמה, אמר לו, זה כתוב במשנה, שיעורו כדי לעשות קמיע, בעברית קלה, כמה גודל שצריך להפוך את האור הזה לנרתיק של קמיע. זה דבר קטן. אז עכשיו השאלה היא, המעבדו בכמה? בוא נלך רגע לעניין אחר, כיוון אחר. לא מדובר בהוצאה, אלא אני לקחתי אור גולמי והתחלתי לאבד אותו על ידי מלח, קמח, מים, חפצים. מה הגודל של עיבוד האור שעליו אני חייב בשבת? אמר לי לא שנה, כמו בהוצאה אמרת כדי לחסות, להפוך את זה לנרתיק של קמיע, גם בעניין עיבודו של האור, אם מדובר בגודל קטן שכזה, אף על פי כן הוא נחשב חייב על המעבד. נו, מה? מה המידה שלו? מדובר בדבר קטן, לא גדול, מקובל. עבדו בכמה, זאת אומרת, עכשיו אני שואל, אם אתה איבדת אותו, בסדר, אבל אני שואל, עכשיו אני בשלב שהוא גולמי ועוד לא איבדתי אותו, הוא רק עומד לעיבוד, האם הגודל משתנה? אמר לי לא שנה, אז אם כן, רב נחמן לימד אותנו, וכך הוא ענה לרב על השאלה,
אין הבדל בין אם זה מעובד או עומד להיות מעובד. שואלת הגמרא, ומינה תאמרה, תן לי איזה ראייה שאכן כך הם הדברים. כן, אתנן, המשנה בקופי עמוד ב' המלבן והמנפץ והצובע והטובע. מה זה מלבן, מנפץ, טובע, טובע? כמה הוא השיעור שבן אדם חייב בשבת? שיעורו קיבלו רוחב הסיד כפול, או כפול או לא כפול, זה תלוי בגרסאות. והכוונה היא בין האצבע לאמה, המרחק הזה, בין האצבע השנייה והשלישית, זה המרחק, אם אתה תעשה משהו בגודל כזה, אז זה מה שאתה חייב פה מלבן, מנפץ, סובר. אבל כפול. כפול או לא כפול. והעורק שני חוטים, שיעורו קיבלו רוחב הסיד, שוב, כפול או לא כפול. אז אחד שהורג, השאלה היא מהו הרוחב של ההריגה, שוב אותו רעיון. על מה כיוון דליטווי קאי, שיעור רק כתבוי. הנה אתה רואה שלמרות שזה עדיין לא מעובד, זה רק עומד להיות מעובד, אני רואה ששיעור ההוצאה הוא כמו שזה כבר היה תבוי, החינמי, כיוון דליעבדו קאי, שיעורו כמעובד. אז כיוון שזה עומד להיות נעבד, עומדים לעבד את האור הזה, הגם שכרגע טרם עובד, אף על פי כן שיעורו שווה. וסביר להניח שכשהוא עובד יותר קטן. פה מדברים שהשיעור של ההוצאה הוא אותו שיעור. זה נכון שכמות החומר הגולמי עכשיו תקטן קצת, אבל למעשה זה אותו שיעור. בתוספות יש רק הערה סמנטית יותר, שזה לא עומד להיות תבוי, זה עומד להיות ארוג, זאת המלאכה היותר מאוחרת. התביעה היא רק איזשהו סידור החוטים, אבל רק אחר כך באה הריגה. טוב, עכשיו אנחנו שואלים, נו, בוא ניקח עכשיו אור לא מעובד, מה אתה אומר על זה? אז אמרת לי שאור שעומד להיות מעובד, דינו כמעובד, ומה אם אור לא מעובד וגם אין לי כוונות לאבד אותו? אמר לי, גם על השאלה הזאת, אמר לו, לא שנה. שואל רבא, ולא שאני ואין מעובד לשאינו מעובד. הייתי, ואני רוצה לשאול אותך שאלה, כבוד הרב, רב נחמן, יש לי שאלה ממשנה. המוציא סמנים שרויים, הוא לוקח כל מיני צמחים כאלה שרויים במים, שהם כבר ראויים לצבע. אז כדי לצבוע, במה זה השיעור של הוצאה? כדי לצבוע בהם דוגמה לעירה. אתה יודע מה זה דוגמה לעירה? עירה... זה פי קנה שנותנים שם את החוטי ערב. זה כלום, ממש איזה חורון קטן כזה שיש במקל סריגה הזה שמכניסים את חוטי הערב בתוך חוטי השתי. אז לצבוע דבר קטנטן שכזה, זה הסמנים שעליהם אתה כבר חייב. ואילו בסמנים שאינם שרויים, כתוב שם קליפי אגוזים וקליפי רימונים, סטיס ופועה, כל מיני כאלה עשבים שצובעים כחול או אדום, כדי לצבוע בהם בגד קטן לפי סבכה, שזה הבסיס שאישה שמה לה, לה מתחת לכובע, אז היא שמה לה שם את הסבכה, כך לבדנו. הנה אתה רואה שיעור אחר, פה אמרת משהו פורום קטן כזה של המסרגה, ופה אתה אומר לי כבר כיסוי על הראש, זה כבר משהו בגודל אחר. אז הנה אתה רואה שאינו מעובד, השיעור שבו אתה מתחייב כשאתה מוציא הוא גדול הרבה יותר מאשר כשזה מעובד. ולמה כבוד הרב אמר שזה אותו דבר? אומרת הגמרא, התמרה, למה רב נחמן, למה רב אבא רבוע? שם זאת שאלה פרוזאית לחלוטין, אני אגיד לך למה. כשאתה שואל אותי אם בן אדם ילך עכשיו לעבד צבעים או לצבוע בכמות פחות ממה שעכשיו אתה אמרת, זה פשוט לא יקרה. לפי שאין אדם תורח לשאול סמנים לצבוע בהם דוגמה לעירה. אתה שואל אותי למה שם זה ככה ויש הבדל בין מעובד ללא מעובד. אז התשובה היא, תראה, מישהו עכשיו יתחיל לשרות את הסממנים ברמה הזאת שהוא הולך לעשות רק פיפס קטן עם הצבע, לא, זה המון עבודה והמון תרחה. כל זה לא דומה להוצאת אור שאינו מעובד לצורך קמיה, כי אור לצורך קמיה, גם אם הוא אור קטן, אני יש לי חנות מסורת ואני מוכר כאלה דברים של יודאיקה, אורות לכל מיני קמאות, באים אליי מיליונים, אני יש לי מוניטין, זה דבר רציני. גם כשזה קטן, טוב, גרוש מצטרף לעוד גרוש. אבל כשמדובר פה שאני הולך לצבוע איזה משהו, איזה חורון של מסרגה, זה באמת מוזר.
לכן נובע ההבדל, לא שבאמת יש הבדל הלכתי בין מעובד ללא מעובד. אז אם זה לא שרוי, אז זה לא חשוב כשיעור מועד, זה לא שווה שום דבר, אבל אור כן שווה. שואל רבא מאות כיוון, והרי זה עונה גינה דמיקמד עזרין ותנן. אני רוצה להקריא לכבודו, אני רבא רוצה להקריא לרב נחמן, סוגיה בדף צדיק, שתראה שם את המשנה. זה עונה גינה פחות מכגרו גרז, ורב יהודה במטרה אומר חמישה. נו, ואילו בתר דזרין, אז או שזה פחות מגרוגרת או חמישה, ככה כתוב פה, ואילו אחרי שכבר זרינו, ראיתי משנה בדף פי עמוד ב', זבל וכל עדה כדי לזבל בו כלח של קרוב דברי רבי עקיבא, ואילו חכמים כדי לזבל קרישה, זה מין ירק כזה. והתמר על האמר אף פאפה, עד זריה, עד לא זריה, אז מה אתה רואה שאחרי זריה, שיעור קטן יותר מאשר לפני זריה, אפילו זרע אחד חשוב בעצם. אז אותו דבר תגיד באור, שיש הבדל בין מעובד ללא מעובד. עונה הגמרא שוב על אותו משקל, לפי שאין אדם טורח להוציא נימה אחת לזריעה. מה אתה חושב שבשביל כל גרעין אני אלך לשדה ב-4 בבוקר להתחיל לזרוע, לעשות כל הבלגן, קר בחוץ, אין לי כוח. אז ממילא מלאכת הזריעה יש בה טרחה גדולה, אני לא אטרח בשביל גרעין אחד. שונה הדבר באור, אני טורח לאבד גם אור קטן, כי אני מרוויח מזה נרתיק לקמיה. שואלת הגמרא מכיוון נוסף, והרי תי דמיקמא דליגבלי, כוונה מגבלים אותו במים, תניא מודים חכמים לרב שמעון במוציא שופכין לרשות הרבים ששיעורן רביעית. שאלנו כשלמדנו את הסוגיה, ואבינן בה שופכין למי חזו, ואמר רב ירמיה לגבל באמת עתיד. אז מה רואים? שעתית לא חשוב, אלא אם כן יש לו שיעור של רביעית מים. ואילו בתר וגב לתנתית כדי לעשות בהם פיקור, כך אמרנו במשנה, שהכוונה אפילו לסתום נקף קטנטן של צורפים שמכניסים שם את המפוח, שיכנס חזק, אז אמרנו שזה שיעור קטן מאוד, זה לא רביעית. נגמרה שוב על אותו משקל. כשאתה מדבר איתי על ייצור הדבר, אף אחד לא ייצר את הדבר הזה בשביל נקף קטנטן. אז אתה מדבר איתי עכשיו על גיבול עתיד בשביל משהו קטנטן, זה לא נעשה. כשאתה שואל אותי על איסור הוצאה, אחרי שזה כבר מוכן, בטח שגם איסור, גם דבר קטן, נחשב הוצאה בשבת. מכאן נובע ההבדל בין המעובד ללא מעובד. זאת אומרת, זה לא בגלל שזה מעובד וזה לא מעובד, אלא פשוט אני לא אעשה את זה על כמות כזאת קטנה, אני לא אעשה את המלאכה הזאת. אז התמנה מכדי אמרה, לפי שאין אדם טורח לגבל את עתיד, לעשות פיקור, זה שיעור מועט מדי. המלאכה היא מלאכה עם טרחה, ואני לא רוצה לגבל על דברים קטנים כאלה. להבדיל מאור, כמו שאנחנו אומרים. תשמד אמר הבחייה ברבי משמי דאולה שלושה אורות הן. שלושה אורות חלוקים משמותיהם. קצת נכיר את העולם. מצה, חיפה ודיפטרה. מצה זה כמשמעו. מה זה מצה? לא מעובד, לא נמלח אפילו לא לייבש אותו. אז זה לא נמלח ולא קמיח ולא הפיץ, לא ישרו אותו לא בקמח, לא במים. וגם לא במי הפצים שמקבצים את האור ומחזקים אותו, וגם גורמים ונותנים את החוזק לקלף, כדי שהכתף שכותבים עליו לא יימחק. כמה שיעורו? תני רב שמואל ברב יהודה כדי לצור בו משקולת קטנה שעשויה מעופרת. אז אתה שואל אותי, האור הזה יש לו גודל מינימלי, של לצור בו משקולת קטנה, זה יותר מאשר נרתיק לקמיה. וכמה אמר הבעיה, זה ריבה דה ריבה דה פומפדיטה, זה רבע לוב של פומפדיטה. או שזה שחת חקי 16, תלוי מחלוקת הגרסאות. חיפה, מה זה סוג האור הזה שנקרא חיפה? דה מליח, אמנם כבר מלכו אותו כדי להקשות אותו, לייבש אותו, אבל עדיין לא קמחו אותו ולא עפיץ, לא הכניסו אותו למאה פצים. כמה הוא שיעורו? למדנו אור כדי לעשות קמיה, אז הוא יותר קטן ממשקולת קטנה. דיפטרה, סוג שלישי של אור, מליח וקמיח ולא הפיץ, וכמה שיעורו לכתוב עליו את הגט, הכוונה את תורף הגט, רש"י ישר על המקום אומר, גופו של גט שכתוב שם, הרי את מותרת לכל אדם, שמו, שמה, העדים והזמן, והשיעור הזה הוא הכי קטן. אז הנה אתה רואה שלושה סוגי אורות ושלושה
שיעורים להוצאתם, קטן עם יד כדי לצור במשקולת קטנה בדבר שלא מעובד בכלל, ואמר רבי ריבה דה ריבה דה פומפדיטה, אז איך אתה אמרת שיש מצב שכל הסוגים זה אותו, אותה כמות, הנה אני רואה פה כל סוג אחר, יש לו כמות אחרת שמתחייבים בהוצאה. אולי הגמרא טעם בבישולה. טוב, שם מדובר באור כזה שזה לא אור כזה שכבר עשו לו עיבודים כלשהם, הולך, הפשיטו אותו והולך, והוא גם לא ראוי לבישול. אז כיוון שהוא כל כך לך, לכן מצבו כזה שזה לא משנה מה שאתה תעשה, השיעור נשאר אותו דבר. אז שנייה אחת, אז רש"י פה אומר שיש לחלק בין הלך לבין היבש, זאת אומרת, אם זה לך, אז באמת לא יעזור לו העיבוד. אז יש הבדל בין מעובד ללא מעובד. אבל אם זה יבש, כיוון שהעיבוד יכול לעשות אותו מעובד, אז זה באמת במצב הזה אני בוחן, כיוון שהוא חזי לעיבוד, וכמעובד. אז אם זה לך, זה עולם אחד, ששם השיעור שונה, אבל אם זה יבש שזה חזי לעיבוד, אז הווה כמעובד. המשוח, אז מה השאלה? הדיון שלנו כרגע... הדיון כרגע הוא לא על הקלף, הדיון כרגע הוא על קלף, על אור כזה שעבר איזשהו עיבוד מסוים. האם האור המסוים הזה יש לו גודל מינימלי שחייבים עליו בהוצאה, והאם הגודל המינימלי זה נרתיק לקמיע או גודל אחר, או שזה לא משנה אם הוא עבר עיבוד או לא. המשוח זה נפקא מינה לכתיבת אותיות, לא להוצאה בשבת. ואת הגמרא ואתנן, יש לי עוד קושייה עליך רב נחמן, הבגד שלושה על שלושה טפחים למדרס. השק, אם זה ארוג מנוצת עיזים, ארבעה על ארבעה. האור של בהמה זה חמש על חמש, ומפת שישה על שישה, טפחים. אז מה כתוב שם? בין למדרס, בין למת. ותני על הבגד והשק והאור כשיעור לטומאה, כך הוא שיעור להוצאה, כוונה הוצאה בשבת. נו, מה יש לך להגיד על זה, רב נחמן? הנה אתה רואה שאינו מעובד, זה יכול להיות חמישה על חמישה טפחים. אם זה מעובד, זה הרבה פחות. אתה אמרת לי, קמיע באור כשזה מעובד. אז לכאורה כאן העולם שונה, זה קושייה ניצחת. עונה הגמרא, לא. ההוא בקורטובלה. זה אור שבישלו אותו ברותחים. אז כותב רש"י, הוא מתקשה. אפשר לעשות איתו עכשיו כיסא, שולחן. בעצם הוא הופך להיות בר שימוש לשימושים מאוד מאוד ייחודיים. אז באור שכזה יש שיעור אחר. אבל באמת אין הבדל בסתם אור לאור מעובד ואור לא מעובד. אז דווקא אם אני בישלתי אותו ברותחין, שנתתי לו ייחודיות בגלל המצב החדש שלו, זה קצת משנה את המידות, בגלל שעכשיו בעצם השימושים שלו הם מאוד ספציפיים. אבל אם אתה שואל אותי, אז סתם כך אור, שם באמת אין הבדל בין מעובד ללא מעובד. עד כאן פרשת ההוצאה באורות. מכאן לוקחת אותנו הגמרא לקלף. למדנו שאם אחד מוציא כלב והאינטט עמוד בית שיעורו כדי לכתוב עליו פרשה קטנה. מה זה פרשה קטנה? הכוונה שמע ישראל שבתפילין. שואל את הגמרא, מה זה כלב? כלב זה החלק שכלפי שיער הבהמה. זה הכלב מלשון קליפה. קליפה העליונה של האור. יש חלק פנימי שנקרא דוקסוסטוס. זה בא מהמקור של דוך, דוך זה מקום, וסוסטוס זה בשר בלשון מדעי, מדעי ויוון. אז יש לך דוך סוסטוס, מקום הבשר, זה כן, פנימי. אז יש לנו את הקלף החיצוני, פותחים באמצע. כבר נראה. אז אם כן, הקלף זה החלק החיצוני באור, והדוך סוסטוס, אחרי שחוצים את הרוחב לשניים, זה החלק הפנימי היותר קרוב לבשר. אומרת לנו הגמרא, בדוקסוסטוס כותבים מזוזה, בקלף כותבים תפילין. מהי מזוזה? אומרת הגמרא, מזוזה שבתפילין, כוונה כנראה פרשה אחת מתוך ארבעת הפרשיות,
שואלת הגמרא, וקרי לאו לתפילין מזוזה, אז הרי לא אותו דבר. עונה הגמרא, כן, ואני גם אני אוכיח לך את זה. מגזרת י"ח דבר, שם כתוב, כפי שמצאנו בתחילת המסכת, והתניא רצועות תפילין עם התפילין מטמאות את הידיים. הרי גזרו על כתבי הקודש שמי שיגע בהם יפסול את התרומה. אז הגזרה הייתה, אם אחד נוגע ברצועות ונוגע בכתבי הקודש, אז עם התפילין עצמם, אז הוא בעצם מטמא את הידיים. אבל אם הוא רק נוגע ברצועות בפני עצמם, אין מטמאות את הידיים. ואילו רב שמעון בן יהודה אומר, משום רב שמעון, הנוגע ברצועה של תפילין, גם כשהיא מחוברת, הוא טהור עד שיגע בקציצה. בקציצה זה הבית שהפרשיות בתוכו. כל אחד? נכון, אבל זה דווקא מינה רק לתרומה, אנחנו לא אוכלים תרומה היום, אז אין בעיה. המטרה הייתה זה שישמעו שיכניסו אוכלים בתוך כתבי הקודש או עניינים שכאלה, וכשיהיה להם צורך כל דבר יטמא אותם, אז הם ייזהרו. זו הייתה גזרה כזאת, כי כנראה לא הקפידו מספיק ובאו עכברים ואכלו להם את זה. וכאשר היה מדובר על ספר תורה, היו נוגעים בידיים בספר תורה ערום בלי מטפחת. וזה דבר שאסור לעשות. אז לכן אמרו להם שמי שיגע בספר תורה ערום צריך ליטול ידיים. אז לכן, אם צריכים להיזהר בזה, אז מצאו דרך איך למצוא את הפתרון לזה. רב זכאי. רק לתרומה כתוב ברש"י. לעניין תרומה, כך למדנו לעיל בי"ד. רב זכאי משמוש... גם תפילין. לתרומה. זה לא גזרה, זה לא אמיתי שזה מטמא. מה זה שייך שזה מטמא? זה רק גזרו את זה לצורך מגע בתרומה. רב זכאי משמו אומר טהור עד שיגע במזוזה עצמה. לא אם הוא נוגע בתפילין עצמם, לא רק אם הוא נוגע בפרשה. ועמי דקטאי מסייף הקלף ששיעורו כדי לכתוב עליו פרשה קטנה שבתפילין. שישמע ישראל, מכלל דרישא במזוזה עצמה עסקינן, אומרת הגמרא, אחי קטני. קלף ודוקסוסטוס, החלק החיצוני והחלק הפנימי שיעורן בכמה, אז דוקסוסטוס כדי לכתוב עליו מזוזה, וקלף כדי לכתוב עליו פרשה קטנה שבתפילין, שישמע ישראל. אמר רב, דוקסוסטוס הרי היא כקלף. קלף אמרת, כותבים עליו תפילין, גם דוקסוסטוס אפשר לכתוב עליו תפילין. אבל שואלת הגמרא, הרי למדנו קלף כדי לכתוב פרשה קטנה שבתפילין שישמע ישראל, אז משמע שדווקא קלף ודוקסוסטוס לא. אומרת הגמרא, זה רק לכתחילה, בדיעבד אפשר גם זה וגם זה. אז מצווה מן המובחר לכתוב תפילין על קלף. אבל אם כתבת על דוקסוסטוס, בדיעבד יצא. שואלת הגמרא, תראה מה כתוב, תשמע, הלכה למשה מסיני תפילין על הקלף ומזוזה על הדוקסוסטוס, וקלף במקום בשר ודוקסוסטוס במקום שיער. אז כתוב פה במפורש שאסור להחליף. אז למה אתה אומר שזה רק לכתחילה? ואת הגמרא, כן, גם זה רק לכתחילה. עוד מעט נראה, גביל זה עבה מאוד. אז רק לספר תורה. והתניא שינה פסול, כתוב במפורש, עונה הגמרא, רק לעניין מזוזה. תפילין אפשר גם על זה וגם על זה. אז אם הוא כתב מזוזה על קלף, היא פסולה, אבל תפילין, אם הוא כתב אותם על דוקסוסטוס, אז הם כשרות. והתניא שינה בזה ובזה פסול, אז איך הרב אומר שרק במזוזה? עונה הגמרא, אידי ואידי המזוזה. כן, גם הברייתא הזאת מדברת על מזוזה. עד כתבינו הקלף במקום שיער, הרי גם בקלף וגם בדוקסוסטוס יש שני צדדים. עד כתבינו הקלף במקום שיער, אז אפילו שהוא כתב את זה במקום שיער, או דוקסוסטוס במקום בשר, בסופו של דבר, אם... בתפילין כותבים הפרשה של שמע ישראל על קלף ושם... לא, הכוונה היא שגם אם יש לך קלף שכתוב בו רק את זה, אתה כבר חייב על הוצאתו בשבת. מה שרצינו לומר זה שבתפילין החידוש הוא שאפילו אם הוא כתב את זה על הדוקסוסטוס, אפילו במקום הכי בעייתי, זה גם כשר בדיעבד.
בעיתאים, מה שינה בזה ובזה, זה בעצם מחלוקת תנאים. בתניא, שינה בזה ובזה פסול, רב אחא מכשיר משום רב אחי בר חנינא, ואמרי לה משום רב יעקב ברב חנינא. הנה אתה רואה שבאמת זאת מחלוקת תנאים, האם אפשר לשנות. הפאפה אמר שהברייתא, כתוב שם ששינה פסול. רב פאפה אמר רב דאמר כתנא דבי מנשה. אז רב פאפה מצא לרב מקור במשנה. מה המקור במשנה? תנא דבי מנשה כתבה על הנייר ועל המטלית פסולה, על הקלף ועל הגביל ועל הדוקסוסטוס כשרה. הנה לך כתוב במפורש, תנא קמא אומר שם, תנא דבי מנשה אומר שם, כתבה על הנייר ועל המטלית פסולה, על הקלף ועל הגביל, כוונה אור שלם לא מחולק, או על הדוקסוסוס כשרה. מה הוא כתב? אילי מזוזה, מזוזה, קלף מכתבינה, הרי אי אפשר לכתוב את זה על קלף, אמרנו שכותבים את זה על הדוקסוסטוס, אלא לאו תפילין. אז הנה לך הראיה ניצחת. מזוזה של תפילין. שהכוונה לתפילין, אז מצינו תנא כרב שתפילין שכותבים אותם על הדוקסוסטוס, קשרים. אגב, גט שלמדנו לעיל, אפשר לכתוב אותו גם על נייר. לא חייבים לכתוב אותו על קלף. נכון שכותבים אותו היום על קלף, אבל אם אחד יכתוב לאישה, הרי את מותרת לכל... אני ראובן בן יעקב, מגרש אותך, את לאה בת לבן, ואני מגרש אותך, הרי את מותרת בגט זה לכל אדם, והוא כותב שם את הזמן, ואת השמות, ואת המקום, וזה גרר, אז היא גורשת, ומוסר לה בפני שני עדים, פרט לשיטת רבי עזר שעדי מסירה קרתי, אז זה לא כלב ולא שום דבר, ובכל אופן היא מגורשת. זה עיקר הגט. אנחנו מקפידים לכתוב את זה בצורה כמו שמסורת ישראל, אבל, אבל, אבל גם אם לכתוב את זה בכתב יד, ועל העת, בעת, אז היא גם מגורשת. כל הגיטים האלה שעושים בחוץ לארץ לא תמיד כתובים בצורה על קלף, עד שמחפשים את כל הבעלים שיכתבו גט ומוצאים אותם אחרי חיפושים רבים ומגיעים שם שליחים של בית דין, אז מה הם מתחילים עכשיו לכתוב וככה וככה? לא, הוא אומר לו תכתוב בכתב יד, הרי הוא, שהוא כותב לו ואומר לו ככה ומוסר את זה, וכידוע שעדי מסירה קרתי, אז מספיק שיש שטר ש... אני כתב, אני הרב, אני כתבתי את הנוסח הזה עם השמות של הצדדים, כמו שרשי פה כותב על המקום, שטורף הגט זה גופו של גט, הרי את מותרת לכל אדם, שמו, שמה, העדים והזמן. בלי להגיד דין, דין יהיה מנחם. לא, לא כתוב שזה יושב על ימה של תל אביב, או על ימה של... לא, יהיה כיפורים. כן, הוא כותב, הרי את מותרת לכל אדם, אני מגרש אותך בגט זה, והרי את מותרת לכל אדם, וגם אם הוא לא כותב את זה, אז, אז הוא אומר לה את זה בעל פה, אנחנו אומרים לה שהיא מגורשת, והוא כותב לה רעת מותרת לכל אדם, ויש פה עדי מסירה, ושלום על ישראל. אומרת הגמרא, אז מה למדנו פה? את שיטת רב שבדיעבד, אם הוא כתב על הדוקסוס את התפילין, זה גם קשר. אומרת הגמרא, כתוב שם, כתבה, מה, על מה מדובר פה? אילה עם המזוזה, מזוזה הקלף מכתבינה, ללב התפילין. אבל הגמרא דוחה את זה. אתה עמדת את הברייתא בתפילין, לתאמר תפילין הגביל מכתבינה, הרי זה רק ספר תורה. מוכרח אתה לומר שכל הברייתא עוסקת בספר תורה, ואין ראיה לרב. טוב, אומרת הגמרא, יש לי ראיה אחרת. לימה מסיילה לרב, כיוצא בו תפילין שבלו. או ספר תורה שבלה, אחד חשב לעצמו, נו, יש פה ספר תורה שבלה, אני אשתמש עם זה לתפילין או למזוזות. גזור אותם. לא, כתוב שם לא הולך, למה לא? אין עושים מהם מזוזה. אגב, סתם כך, הערה, במזוזה, אם יש לך טעות אחת בכתיבה, כיוון שיש כתוב והיו, בהווייתם, זה צריך להיות מה שנקרא כסדרו. אם אתה דילקת אות או טעית באות, הלכה המזוזה, אתה לא יכול להשתמש איתה, תגנוז אותה. תפישי נדושה שבלו, הרב ימותו לעשות את זה בגניזה, זה עדיף משל גניזה. טוב, מה נעשה עם זה? עכשיו יש לו טעות במזוזה, מה נעשה איתה? לא יודע, מה?
רק אם אי אפשר לתקן, אי אפשר לתקן. כבר הלכתי לאות הבא, אז כבר אי אפשר לתקן. בעתיד מה שנבנו, אז לקחת מה שלהציל ולהשתמש בזה. בטח. אז למה לא לעשות מזה מזוזה? לא מזוזה, מה מזוזה? אפשר להוריד. כתוב פה, הנה עכשיו בוא נקרא. ספר תורה שבעלה אין עושים מהם מזוזה, לפי שאין מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה. שואלת הגברה, מה הבעיה שלך? רק זה הבעיה, שלא מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה? משמע, אבל אם זה כתוב על מה שזה כתוב, זה כבר בסדר. כל הבעיה פה שכתובה, זה רק הנושא של ההורדה של רמת הקדושה. אז דקטיבה אמאי, לאו דקטיבה דוקסוסטוס? אומרת הגמרא, לא דקטיבה על הקלף. שואלת הגמרא, מזוזה כותבים על קלף? אומרת הגמרא, כן. בוא נראה לך, בתניא כתבה על הקלף, על הנייר ועל המטליף פסולה. ואמר רב שמעון בן אלעזר, רב מאיר היה כותבה על הקלף מפני שמשתמרת, וכך פוסק המתנה של הברייתא. ואשתא דעתיד לאחי לרב נמי לא תימא דקסוסטוס, הרי הוא כקלף וכשר לתפילין, אלא אם הקלף הרי הוא כדקסוסטוס. מה דקסוסטוס כותבים על המזוזה? גם קלף כותבים על המזוזה. אז בסופו של דבר, השמועה של רב שדוקסוסטוס וקלף שווים, לא כתוב פה לעניין מה זה נאמר. ובעצם במסקנה מזוזה קשרה גם על הקלף, רק תפילין על הדוקסוסטוס פסולות. אז לפי המסקנה הזאת, בעצם שינה בזה ובזה פסול, הכוונה לא על המזוזה, אלא הכוונה היא על התפילין. אז באמת שינוי בכתיבה עצמה, הוא בעייתי. האמת היא שכל ההלכות האלה זה לא מופיע בשולחן ערוך ככה בצורה מסודרת פיסית. אם זה הלכות ברמב״ם, זה הלכות או בדיני ספר תורה, או בדיני תפילין, או בדיני מזוזה. אבל זה לא, למה? כי באמת אסור להוציא. אסור להוציא שום דבר בשבת. וכל הנידון פה זה האם הוא חייב קורבן או לא חייב קורבן, אם במזיד הוא חייב או לא חייב. אבל לעצם האיסור, ודאי שכל הוצאה בשבת היא אסורה. ואשר לגדלים, אז אמרנו שאפילו גודל הכי קטן בעולם, הוא כמעט הכי קטן, הוא גם כן בכלל האיסור. אפילו החתיכה קטנה בשביל לעשות מזה קמי, אז עם אלה אתה רואה שכל הפרטים האלה הם אסורים. רק קורבנות.